אי שם בפרס העתיקה חי לו הסולטן עם ביתו היחידה, שיופייה קרן כאור ירח הרקום על רקע שמיים כחולים. סיפורנו מתחיל ביום בו הסולטן עזב את ממלכתו ויצא למלחמה בארץ זרה. בעת היעדרותו הנציחה התאהבה בנוסע צעיר שטיפס אל חומות הארמון על מנת לראותה. הדבר היה בניגוד מוחלט לרצונו של היועץ המלכותי ג'פר, שהתכוון לקחת את הנציחה לאישה לעצמו. ובעזרת כוח כישוף השליך ג'פר את יריבו אל התינוק, אך הנער הצעיר הצליח לחמוק בעיניו של המכשף הרשע. מששמע הסולטן על הבגידה של יועצו, הציע כהוקרה לאות תודה עושר רב. החזר ביקש כגמול רק דבר אחד. וכך האוהבים הצעירים נישאו וחיו להם באושר. ובכן, למשך 11 ימים בוקר אחד, כשהנסיך עמד לפני דלתות חדר כס המלכות, קור עז חלף מעליו כצל. בעודו פוסע לכיוון הכס המלכותי, הוא חש את עיני השופטים פוזלים לעברו. ואף הנציחה והסולטן נעצו בו מבט בוחן. נסיכה? שאל הנסיך. מדוע את בוהה בי בצורה כל כך מוזרה? איך אתה מעז לדבר עם הנסיכה? שאומרים תפסו אותו! הניחו לו, אל תפגעו בו, הוא סתם קפצן מטורלל ומסכן. אחריו! אל תיתנו לו להתחמק! אל תדאגי יקירתי, הוא לא ירחיק לכת.